ימים ושעות חיכינו כאן בהפסקות למימוש הבטחתו של תת אלוף שמועתי, שמטוסי התובלה הגדולים בעולם, C5A Galaxy, ינחתו כאן בפעם הראשונה בישראל. כל פעם הייתה אכזבה חדשה, ושוב ושוב נתארכו הפרצופים ונעלמו החיוכים, כמו בהקלטה הבאה. כל העם עומד כאן בהתרגשות עצומה מסביב לאזור שבו המטוס הזה עשוי לנחות. חבר'ה עומדים על גגות, על אבנים, על עצים, נטלים. כל אחד מתרגש מאוד. תראה את הכנף שלו, איפה הוא נמצאת? תראה את האור כנף, איזה מרחק. האם תל אביב מוארת? עכשיו הוא הדליק את האור, חביבי. כמה הוא לוקח, סיפה הבא? 80 טון? טון. אתה יודע מה? עוד פעם נדפקנו. זה לא רע. זה לא רע. C5A Galaxy הוא מגדל שלום מעופף, גדול פעמיים מג'מבו, בעל זנב בגובה של 35 מטר, 24 או 28 גלגלים, והוא יכול להלכה לשאת בין יבשות 800 חיילים או 120 טון מטען. המתח והציפייה לגמל המעופף הזה גדולים כל כך שהחבר'ה פה עלולים פשוט להתפוצץ. הם מתוחים ומחייכים ומקווים למטוס ולכל מה שהוא מסמל בעיניהם, ומדברים בבת אחת כאחוזי דיבוק של C5 Galaxy. וכנראה זה כזה מטוס גדול מאוד. זה מטוס גדול מאוד, בדיוק גם אני רואה שלושה אורות בצד, כל כנף. כן, הוא בא לאט, לאט, לאט. חבר'ה, תגידו שזה וייקאונט, אז אולי זה יהיה זה. יאללה, הוא גדול. תראה איזה רדיו. אתה יודע מה, אולי עכשיו הוא בצד. אתה יודע מה, זה C5. כן. זה ה-C5, אין שום חוכמות. כן, רואים את המנועים העצומים. או מינימום C141. זה ה-C5, זה בסדר, אני רואה אותו. C5. נו. That's it. איזה דקה. תראה את המנועים, תראה את ה... עכשיו תראה שמאל את המנועים, אתה רואה את המנועים? כן. תלויים מתחת לכנף, אתה רואה אותם? כמה, ארבעה? זה ה-C5. או, זהו זה. וכך נחת